התמונה הייתה מאוד פשוטה. הם נכנסו לבית, לולא הגעה של כיתת כוננות, פוצצים את הדלת, מוציאים את האמא עם הילדים, אולי גם את האבא במצב הזה, מעלים אותם על האופנוענים, נוסעים מהגדר הפרוצה שהייתה ממול. כיתת הכוננות של כרם שלום, 8 לוחמים בהתחלה, 6 בהמשך, מצילים קיבוץ שלם. אתה יכול להכיל את המשפט הזה? אני יכול להכיל אותו רק עם המילה נס. אשתו אביטל ו6 ילדיהם ממוקם צמוד לחומה בכרם שלום. זהו הבית היחיד שספג את מתקפת המחבלים בקיבוץ. האמנו שהמציאות כזאת יכולה לקרות בכרם שלום. אנחנו לא יודעים להסביר איך, אבל שמענו אנשים הולכים לנו בתוך הבית. בכל רם, אמרו אנחנו צה"ל, בעצם ניסינו להפחיד אותם בלי הרבה יכולת לעשות משהו. עמיחי החזיק בדלת הברזל והגן בגופו על אשתו ו6 ילדיהם. ישנתי על הבריח שסוגר את הדלת, בעצם היה פיצוץ גדול. אני העפתי לצד השני של הממ"ד, ונהיה חור בדלת של הממ"ד. אני חשבתי שזה סוף העולם, כאילו זה מלא עשן ועפר אני ככה ישבתי עם 6 ילדים בקצה של הממ"ד. הם כולם ישבו כזה צפופים מחובקים על הרצפה. ברגעים האלה היה לי ברור שהוא לא איתנו יותר. ידידי ורעי, שהגיעת אלינו לבית חולים המאולתר בבית המדרש, חשכו עיניי. האמת שלא האמנתי שנגיע לרגע זה. העלינו אותך למסוק, כבר המדדים יורדים כל פעם, ואנחנו אומרים אולי לא בטוח שהוא ישרוד. ממש, ברמה אנחנו מתקשרים הרי למד"א ולזה, מסוק וצועקים. כשהוא הגיע אבל נפרט ממנו כאילו של... זהו, לא יודע מה יהיה הלאה. וכל הזמן התפללנו לשלומך, והיה לנו ברור שאתה צריך לחיות, לא יכול להיות שלא, אתה נראה כזה שנאבק על החיים ורוצה, ומשכת כל כך הרבה זמן עם הפציעה הזאת עד שהגעת אלינו, ובכלל עד שהגעת לבית חולים, שאני בטוחה שהקדוש ברוך הוא פשוט רוצה שאתה תהיה איתנו פה ותמשיך לתרום. גם כי אלך בגיא צלמוות לבדי, לא ירא לא אפחד, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני, ולא אהיה יותר ירא, כי שומר עליי קוני. סיפורו כבש לבבות רבים, ואנשים רבים הגיעו לשמח ולחזק אותו. רעייתו ו6 ילדיהם פנו לאילת. התנערי מעפר, קומי כי כבר זרח, כמה עוד אפשר לעבור ושוב את מתבוססת בדמייך ואומר התעוררי כי ואורך, קומי אורי לבשי תפארתך, ואיך תמנעי קולך כשאת מבכה על בנייך ובנותייך ואומר